רוצה להודות לכל הנוכחים כאן על שבאתם לבית הנשיא, שבאתם לכבדנו, וביקשתי אתכם לשבת כדי שתראו כיצד אני צריך לנהוג בכל מיני מסיבות, וכדי שתבינו לנפשי בהמשך הזמן. אבל אני חושב שאם שמחתי ושמחתה של נינה שבאתם לבית, אולי כדאי להוסיף את הרגשתנו הטובה שבאים לכאן מלומדים. במשך החודש ששנינו כאן, אנחנו זוכים ליהודים וללא יהודים, מיעוטים ובאי כוח רבים, אשר באים גם להציג דברים, גם לספר דברים, גם להשתתף בתקסים שהחוק מחייב אותנו לנהוג לפיהם. ועם כל זה שקירות אינם נוהגים לספר, אני חייב להתוודות שיש מקרים שבהם כולנו מתרגשים התרגשות בלתי רגילה. די לומר שלכאן באים יהודים שאני חייב למנות אותם לשופטים. לא עשיתי את זה במכון ויצמן קודם לכן, אבל ביניהם נמצא שופט שהוא היה פרטיזן שברח מברגן-בלזן, שעמד עם דמעות בעיניים פה, בכיסא הזה. ביניהם הייתה פה בדיוק שם שאתם יושבים כאן. ישבו כאן יהודים ויהודיות סקינים, באי כוח כל השבטים בארץ ישראל, כשהם לבושים בתלבושות הססגוניות ביותר שיש להם. יהודים בוחרים ועיראקים ומרוקאים. וכשהם סיפרו קצת על החוויות שלהם ועל המסורת שלהם, קשה היה שלא להתרגש. הם עוד, אני חושב, רואים בנשיא את הנשיא מתקופת בבל, והם רואים איזה מין קפיצת דרך והמשך של נשיא מתקופת בבל, והם התנפלו עליי לנשק לי את הידיים, כך שקשה לתאר את ההתרגשות. נוסף לכך, כפי שסיפרתי לרבים מכם, יש כאן דיפלומטים למיניהם, ביניהם מצוחצחים בלשונם ויודעים הלכי פוליטיקה, וביניהם כאלה שבאים לכאן מארצות שאני בקושי ידעתי שהן קיימות בעולם. אבל כך שבמידה מסוימת יש לנו הרגשה שהבית הוא באמת במידה לא קטנה מקום מפגש ליהודים משבטים שונים בארץ, ויהודים שונים שבאים אלינו מהתפוצות מכל קצווי עולם. ביניהם, כפי שהזכרתי, לא רק יהודים, גם יהודיות. רק לפני יומיים היה כאן הפטריארך האתיופי עם המומחים שלו, ואני מודה לאלוהים שעוד לילה קודם לכן הספקתי ללמוד על כל הדתות שקיימות באתיופיה, ולימדו אותי שאסור להזכיר את המילה חבש, מכיוון שחבש זה אלבון בשביל אתיופי. אבל אין ספק שליבנו סס במיוחד כשבאים לבית הזה מלומדים. אלה בני משפחה ממש, ואני מקווה שמלומדים ימשיכו לבוא לבית הזה ויתערבו גם עם יהודים אחרים, עם שבטים אחרים, עם קיבוצים אחרים שאינם מכירים כל כך את אנשי המדע בארץ, ואני חושש מאוד, לפחות לי,
ודאי יש בכך לקח שהמלומדים לפחות ברחובות לא כל כך מכירים את כל שבטי ישראל במקומות השונים בארץ. אנחנו נמצאים כאן היום חבורת הידידים והחברים שפועלים ופעלו ואני משוכנע יפעלו להמשך התורה והמחקר שכבר החלו מבוצעים במרכז על שמו של אהרון. אני חושב שלמלומדים אין דרך נכונה יותר מאשר לזכור ולנצור את אלה שהם אוהבים ומכבדים, מאשר הדרך של המשך בתורה, בחוכמה, במחקר. ואולי אין פלא בכך שכבר משך השנה שעברה מאז מותו של אהרון שנעשתה פעולה ניכרת מאוד, וכמעט כל הנוכחים כאן נטלו בה חלק, בין אם גברים או נשים שהם חוקרים עצמם ובין בני הזוג שנשארו בבית לעתים קרובות ונטלו חלק בדרך פסיבית בפעולה של נשותיהם או בעליהם במרכז. אני חושב שהחוגים שהמרכז קיים, המעבדות אשר המרכז קיים, ההרצאות והסימפוזיונים שהוא קיים עד עכשיו ושכידוע לכם מתחיל תוך יומיים כאן, ואנחנו מקווים שבשנה הבאה יהיה סימפוזיון על שמו של אהרון בהולנד, ואחר כך שוב יחזור ויהיה בארץ וחליפות בחוץ לארץ. בין אם הניסיון לאסוף את כל הכתבים של אהרון ולפרסמם, המלגות שניתנים לתלמידים במקומות שונים בארץ לבוא למרכז ומהמרכז לנסוע למקומות אחרים בארץ ואולי גם לחוץ לארץ, מלגות לתלמידים וחוקרים צעירים לבוא מחוץ לארץ למרכז, מלגות לפרופסורים אשר יבואו למרכז. אני חושב שאלה פעולות שתימשכנה ותהיינה לברכה לכל העוסקים בהם, הן תמצחנה את שמו של אהרון בהמשך השנים. אולי רק אספקט אחר שאני רוצה להזכיר, וגם בו, לי אישית, אני יודע, לחבריי, אני חושב שלרינה ולילדים ולנינה, היה משום סיפוק מה, ומשום נחמה פורטה, אם אפשר לחפש נחמה בכל אלה. אנחנו נפגשנו גם עם אנשי מדע, ביניהם אנשי שלטון, ביניהם אנשי כספים, ביניהם אנשי חברה ותרבות כלליים. והיה טוב לראות שהם כולם מרגישים, ואני חושב הרגשה עמוקה מאוד מאוד, שאהרון לא רק שהיה איש מדע, אלא שהיה איש ציבור, איש חברה, ישראלי מעורה בכל מה שקורה בארץ ישראל. והם רוצים בצורה זו או אחרת לשמור את הדמות של אהרון כדמות שמסמלת חוקר ישראלי חדש, מודרני, שהוא מעורה בכל מה שקורה בארץ ישראל, והוא מעורה גם בכל האספקטים הבינלאומיים של פעילות של מדען ישראלי. אספקטים אלה הם שהוליכו לפני זמן מה לפעילות של האקדמיה והמוסד של ון ליר בהרצאה של פיל הנדלר על מדע וחברה. הם שהוליכו לפעילות של אנשי כספים שהתרגשו למחשבה שאפשר להקים מפעלים לזכרו של אהרון בכל השטחים הנידונים הללו. ואני צריך לומר, אותה ההרגשה שלנו הייתה אישית כשקיבלנו כאן
את שלושת הטייסים שחזרו מסוריה. אותה הרגשה שהייתה ביישוב בשעה שהטייסים הללו חזרו. שבסופו של דבר כולנו בני משפחה אחת, וכולנו קשורים קשר הדוק, אמיץ, איש לרעהו. ההרגשה הזו, אני חושב, היא מלווה את כולנו בעיקרו של דבר בשעת צרה. ומלחמות היהודים שכולנו מומחים בהם, וכשאני נמצא פה אני עוד רואה אותם בשפע מכל הזוויות, דרך הממשלה ודרך האיגודים המקצועיים ודרך ההסתדרות ודרך אנשי התעשייה. אני חושב שכל זה הולך ונעלם בשעה קשה. אולי כדאי להוסיף שזכרו של אהרון איננו נשמע רק בינינו, טוב לראות שגם בחוץ לארץ הרבה מטובי המלומדים עושים כמיטב יכולתם להנציח את שמו של אהרון, על ידי סימפוזיונים, על ידי כתבים, על ידי עיתונים שהם מקדישים לזכרו. ואולי יש בכך עידוד שחסידי אומות העולם, יש שפה משותפת ביניהם ויש קשר ביניהם. לכן אני רוצה לחזור ולהודות לכולכם. אני חושב שנראה לי שכולנו עושים מעשה שיש לעשותו, ואני מתפלל בליבי שנוכל להצליח באותו מפעל לזכרו של אהרון. זה מפעל שירומם את המדע בישראל ויתרום את תרומתו גם לאנשי מכון ויצמן, לחברי המחלקה שלו, למחלקות אחרות במכון, לכל מוסדות המדע בארץ. אולי נבקש עכשיו כמה מהפעילים, אני לא רוצה להזכיר שמות של אלה שהקדישו מזמנם ומרצם. יש ביניהם רבים, וכרגיל יש ביניהם כאלה שהקדישו לאין ארוך יותר מאמץ, ויש כאלה שפחות. אלה שמקדישים מאמץ, הם והנשים שלהם והבעלים שלהם יודעים את זה היטב. אבל אני רוצה לחזור ולהודות לכולם, ואולי נבקש כמה מחברים שהם קרובים למרכז, היו קרובים לארון, מגילים שונים, ואז ודאי כולם צעירים ממני, כך שהם לפחות יאמרו כמה מילים ונרגיש באמת את המשך היצירה. אלכס. כנראה שהם מוצלח. הרבה מהדברים שחשבתי להגיד בוודאי כבר אמרו אפרים, ואני חושב בחוק הזה, אפילו בבית הזה, מותר עדיין לקרוא אותו ככה, ואני מקווה ככה. אז אוי ובוי, אבל יש לי רשות. אני חושב שיש דבר אחד שאני בעיקר צריך להגיד, וזה תודה בעיקר לאפרים, שאם אני חושב מה הצלחנו לעשות השנה, אני חושב שהפלג אולי קטן מאוד היה באמת קורה לו אפרים לא היה הקדיש לזה כמעט כל זמנו, לפחות כל מחשבתו, ואני חושב שהוא עשה את זה בוודאי לא רק מסיבות אישיות, אבל שהוא מראש ראה בזה תפקיד חשוב שאנחנו יכולים לעשות מסיבות לעשות את הכבוד לארון, מה שאנחנו כולנו רוצים מצד אחד,
אבל יותר מזה אני חושב שהיה אימון שהעבודה שאהרון עשתה, והיה כך גרוע, באמצע היה צריך להפסיק. יש טעם להמשיך בזה, ואני באמת התפלאתי שהתחלנו לעשות את הרשימה של האנשים שעבדו איתנו השנה, שהגענו לקהל עד כדי כך גדול, ואני חושב שזה סימן שאנחנו באמת הצלחנו להכניס פה הרבה מהאנשים שהיו קשורים בעבודתו. ואם אני רוצה להגיד לכם תודה, אז אני בעיקר רוצה להודות לאפריים ברגע זה בשביל מה שהוא עשה. ואני באמת יכול להיות עד שאני חושב יודע יותר טוב מכל אחד באיזה מידה זה העבודה של אפרים. אז באמת זה אני רוצה להודות לכם. אני חושב שאני מייצג כאן יותר את האנשים שנהנים מהפעולות של המרכז ופעלו אולי פחות מאלכס זילברברג ואנשים אחרים שבאמת הקדישו מזמנם וממרצם. אני חושב שאנחנו שייכים לאותו דור שלמד אצל אהרון ושמע אותו ובאמת מעריץ אותו לא רק בתור איש מדע ומרצה מזהיר, אלא גם בתור אחת הדמויות המרכזיות במדע בארץ שידע לעשות אינטגרציה של הרבה שטחים יחד ולהרשים את כולנו ולהלהיב את כולנו למדע. הרעיון של מרכז קציר אני חושב שהוא רעיון גדול מאוד, מכיוון שאני חושב הוא יצר לנו אפשרויות חדשות מבחינה זו שבמכון וגם במקומות אחרים בארץ אנחנו נוטים בתור אנשי מדע להיקבר במעבדה שלנו ולעסוק בדלת אמות של המחקר, והוא באמת יכול לתפוס את כל זמננו ואת כל מחשבותינו, ולפעמים אנחנו לא נותנים לעצמנו דין וחשבון איך זה נראה בקונטקסט של מה שנעשה בכלל ואיך זה נראה מלמעלה. ואהרון היה אחד האנשים שתמיד היה עושה אבלואציה מתמדת של מה שהוא עשה ושל מה שאנשים אחרים עשו, והייתה לו יכולת אנליטית מופלגת להסתכל על המדע באופן כללי גם לעומק. ואני חושב שאחת מהמטרות של המרכז, ושכבר אנחנו רואים את הפירות שלו, היא בכך שאנחנו מוציאים את עצמנו מאותן דלת אמות, ואנחנו מצליחים ללמוד מה שחברים שלנו עושים במקומות אחרים בארץ, באותו מוסד עצמו, בתנאים שאולי מזרזים את אותו מצב שקודם היה מצב קשה יותר, כי אנחנו באמת לא, פחות או יותר, לא ידענו מה אחרים עושים, ולא ראינו כמה זה קרוב להתעניינותנו. וכבר יש ניצנים של שיתופי פעולה בין אנשים, לפחות במסגרת המכון עד כמה שידוע לי, של מחקר ומחשבות משותפות על עתיד וכיוון מדעי חדש. אני מוכרח לציין שבהתחלה כשקם המרכז, אז באמת היה רצון מאוד חזק של אנשים שניהלו את הפעולות לשתף אותנו, את האנשים שרק התחילו את דרכם במכון, ואני חושב שזה נעשה בצורה מוצלחת ביותר. אנחנו משתתפים ומנסים לתרום עד כמה שאנחנו יכולים כדי שבאמת המרכז הזה יקרום עור וגידים, וכבר יש התחלות מאוד מרשימות בכיוון הזה. ואני רק מוכרח לומר שכמו שאלכס אמר קודם, שאין לי ספק שבלי אפרים העסק לא היה זז. אפרים באמת במרץ הבלתי נדלה שלו בהתחלה הקים את הפורום הזה על הרגליים. לפני כמה חודשים הוא היה נאלץ לעזוב אותנו כדי לקחת ולשאת בעול נכבד ביותר, ואני חושב עצם העובדה שהמרכז הזה ממשיך לפעול והוא אפילו מתפתח ויש לו לדעתי עתיד מאוד גדול, היא הוכחה ניצחת ש אהרון קציר ז"ל ואפרים קצ'סקי ייבדל לחיים ארוכים, באמת הם מעמודי התווך של המדע שלנו, ואני מקווה שאנחנו נצליח לעמוד במשימה ובאתגר שיש לנו. תודה רבה. לפי
שלום, לפי המיון הקודם של אפרים, זה אותו גיל כמו קודם, רק מין אחר. זה בשבילי כמו בשביל כולכם, זה הפעם ראשונה שאנחנו רואים את אפרים כאן. כפי שאתה יודע, אני מהרגע הראשון לקחתי מאוד ברצינות את אותה, כפי שהתבטא כרגע אלכס הצעיר, את העול. הייתי אומרת את זה קצת אחרת, לי הייתה הרגשה מההתחלה שזה עומד בסדר גודל אחר מכל האותיות שאנחנו הורגלנו בהם, ושאנחנו, טוב, זה מכובד לאסוף אותם, אינני רוצה לחלוק על זה. ואם גם תחייכו קצת על התמימות שלי, אני אפילו לכאן נכנסתי עם מידה ניכרת של תחילו רחימו. זה בכל זאת, זה משכן הנשיא. ובתקופה מסוימת, בהתחלה אפילו חשבתי שבאמת נקרא לו כבוד הנשיא, אבל אני צריכה להודות שלא הצלחתי. ניסיתי, לא הצלחתי. וכיוון שזה לא הולך, אני מקבלת זאת בברכה, וזה יהיה אחת, וכסימן שנוכל גם להבא, לא רק לשוחח איתו, אלא גם לשמור על החוט, שזה לא החוט, זה חבל די רציני, פולימרים טובים, ניילון, שקושר אותו, ממשיך לקשור אותו למכון ויצמן.